עכשיו שאנחנו מסריטים את הסרטון הזה, כולם יודעים, בצפון, בדרום, החיילים נמצאים במקומות מאוד מסוכנים. הכל עומד לפרוץ בצפון, הכל עומד לפרוץ, מלחמה בצפון, הדרום זה משחק ילדים לעומת המלחמה בצפון. כולם יודעים את זה, ארצות הברית לא סתם מביא לפה שייטות ובוניות וואי, מה שצריך להיות פה. יודעים, מפחדים, אנשים הולכים בחוץ, רועדים מפחד, לא יודעים מה, הם מפחדים לצאת מהבית, מרגישים שמשהו גדול עומד לקרות פה, ויקרה פה. רק מה, הם לא יודעים דבר אחד, שיש לכל יהודי ויהודיה את הכוח להינצל. ככה ברור להם ברת הבריאה שלו, קבעת החוקים שלו. בואו תמיד, יש פה חוקים. עם ישראל לא נולד ב-1948, זה עם שקיים 3,300 שנה. אני לא יכול בסרטון כזה, יכול להיות שחלק מהמאזינים לא כל כך מבינים, לא כל כך מכירים, אני לא יכול בסרטון הזה להסביר שאלוקים כתב את התורה, שהוא קיים. בואו, נדלג על זה, האינטרנט מלא בזה. שימי לב, אחות יקרה, כרגע אני פונה אלייך. הבגדים שלך. אנחנו העלינו סרטון שריגש, שעשה קצת מהפכות במדיה, איך בנות זורקות סמלות, זורקות בגדים לא צנועים. מה הנקודה הזו של הבגד הלא צנוע? בורא עולם כותב בתורה שלו שהחטאים האלה שבגדים לא צנועים, בכל הנושא הזה של חטאי גבר ואישה, אם הם לא בקדושה וטהרה, זה חוסם את הכל אצלו. זה חוסם את הכל. וכי זה חוסם אצלו את הכל, בעלי צרות. כאשר בנות זורקות בגדים, את הולכת לארון שלך, את מסתכלת ככה לצפון, מסתכלת לדרום, מדמיינת לך בראש את החיילים שרוצים לחזור הביתה. רוצים שהרסיסים לא יגעו בהם, שכדורים לא יגעו בהם, שהם עצמם לא ימות, הם רוצים את זה. יכול להיות שלך עצמך יש בעל או אח שנמצא שם. תדעי לך, תדעי לך את זה. אני לא יכול בסרטון קצר להסביר את זה, אבל תדעי לך את זה באמונה ברורה. כשניגשת עכשיו למלתחה ואת לוקחת בגדים לא צועים וזורקת את זה לרב, אתה יודע כמה זה עלה לי? שטויות, פיקוח נפש. קחי, זרקי את זה עכשיו לפח השפע שם. אל תדאגי, לוקחת את הבגדים קצת יותר צנוע, קצת פחות לחשוף, קצת פחות להבליט. איך שאת ברמה שלך תוסיפי את זה, אין לך מושג מה שמקובלים מגלים מה שהפעולה שלך עושה. את פשוט מצילה בידיים שלך כדורים בראש, פצצות שפות על בניינים, צרות הכי קשות, יכולות להיעלם בזכותך. תסכים איתי שזה כדאי לעשות את זה, בואו נשתף את הסרטון הזה, בואו נרשם כמנויים, בואו נגרום שבעזרת השם, מה שמקובלים מבטיחים שיהיה, באמת יקרה. בהצלחה לכולם.